כל הכבוד, תיזהרי פה, יש פה עוד בור, גולי? אולי באמת זה רק שאני האחרון. כן, נו. ותראו, לאיפה אתם חושבים אנחנו מגיעים? מערות הפעמון. לא. זה לא מערות פעמון, זה המערות הגדולות שראינו. זה החדר הגדול? לא. מה זה האופן? אני לא חדר כל כך. ונקפתי נוצה. ורגע, איך אני עלה? יש פה כמו מדרגות כאלה, אני מהר לך. אוי, תודה. על הדופה. יופי. כאן נמצאת כל האחרים. כל האחרים כבר לא, הם לא המשיכו. הם יצאו, כי הם לא רצו להמשיך. אז אנחנו כן רוצים. ולאן הגענו? למנהרה הגדולה. נכון, מאיפה שיצאנו אליה. מאיפה שיצאנו בפעם.